לבורדיון, מול אדם אריאל, תולש שמאלה. נתקל שם בסקור פעם נוספת, בוטרי. מסירה לא טובה, ואיזאה מיילס עם החטיפה ועדה. נקודות ראשונות למיילס. איזה יופי. הנה כנסת כדור. עם ההטריה הזאת של המוזיציישן שגרם ל... ב-29 הערבי שנה שעברה ברמקם גבעתיים כהן סבן עד לאיזה המים לתכנן 7 שניות שנותרו להתקפה הבאה של הקבוצה שלו. נסיון אילת חסיד מדבר על שטף בהתקפה, יותר פלואו, יותר שחקנים מעורבים, מבקש המאמן. תודה רבה. כן, זה ג'ייקובי פולקינס עם השלושה, והנה התשובה של רמת גן. שזה 6-3 יהיה? לא. אוקיי, שכבר אין זמן שם ל-6-3, אבל... הבנתי. בואו נראה את הסל הנדר הזה של אלכס המילטון. שוב אצל שניידרמן, מוציא כדור החוצה, ומיילס בנעיה סרור, שם שתי נקודות על 0.1 על השעון. מיילס. שוב זהו המילטון. מיילס קרביץ מכניס כדור יפה מאוד. לג'ימי אול, ורצית קצת שני גבוהים יחסית. מה נגמר? מה עושה שלטון? נכנס לתוך הצבע, מתפרצת של רמת גן עם איזה מיילס. שם הפיר. כל שחקן שעושה טעות עכשיו הוא מחליף אותו, יותר מדי עצבים על הספסל של הפולה. מיילס בסוף שעון. איזה מיילס. עם השלשה. נקודות למיילס, ורמת גן ביתרון עשי של ה-46-38. כמו שאמרת, רואי פרל איננו האדם המרוצה ביותר. סוף שעון, ג'ורדן כהן, מחפיץ שם שני שחקנים באוויר, מוריד את זה להול, עוד מסירה למייל. כמה סבלנות את זה רמת גן עכשיו. שניידרמן, מקבל את החסימה מהול, שסוף סוף נוגע בכדור, מוציא את זה למייל, שסוף סוף מרים שלשה עם עבירה, ועירוני רמת גן הופכת את התוצאה. שורט רול, בכדור לג'ימי הול, החוצה למיילס, ומיילס כמו כל הקריירה שלו. עוד פעם הניסיון לפיק אנד פאפי מיילס. קודם כל רודן דייוויס מוציא החוצה לאמינגוד שממשיך למיילס שעכשיו לוקח את השלשה באותה נקודה שממנה קלה לפני כמה רגעים. אז זרוק אפשר לזרוק את הכדור מפה, אידו. בטח אחד משהו לזרוק מפה. צריך השלמה אגב של הדיווח הזה באיזה קבוצת יורוליג הוא הולך לעבוד. דייוויס נותן את זה ללוי, עשר חסימה של עזר מיילס. נכנס מקומו של שוחמן וויליאמס. מיילס חוטף את זה לנטע סגל והולך לדנק, לא להניח שתיים, הוא לא רוצה לקפוץ גבוה מדי. אמסלם, אמסלם. אולי. מיילס, סל בעבירה. ובמחי התקפה אחת יכול לחזור לו היתרון לרמת גן. בגליל עליון קולעת 61 נקודות, עוד לפני ההפסקה. מיילס, גם הוא ברבע שני, יוצא מן הכלל, יש לו 14 משום מקום. סינבריו ופלדין יחד 11 שלשות. מיילס מרים, יופי! וואו, אני לא מכיר את בני אסרור עושה דברים כאלה. מקולום, פיק אנד רול עם בני אסרור. עושה את החדירה ונותן עוד כדור מצוין לסל בעבירה של הזה המיילס, קנדל מקולום. בין הרגליים כאן, מקבל את הפיק מסרור. מזיטיישן, מחכה עוד קצת, הרבה סבלנות. הקהל פה כבר מתחיל להיכנס לעניינים עכשיו רבע רביעי, מבינים שיש פה יריבה היום. לא פריירית שבא לנצח את המשחק הזה, מיילס. אז זה המיילס, 12 נקודות כולן במחצית השנייה. ריבוד כדור של נסיונה, מתפרצת רמת גן, עם הזה המיילס לשלוש, עבירה שלו לפיילס, יש לה שם. נסיונה, תשים לב את מיילס, פה רץ. מרווח את המשחק, את ההתקפה המתפרצת, מתמקם על קשת השלוש. יתרון שיא חדש. עם המסירה. לעירוני רמת גן. הוא הצליח אותו למסור, נכון שהיה חיתוך טוב, אבל עבודת הגנה טובה מאוד של רמת גן. מיילס עם המיסמאץ', פלט ניסה לעשות לו פול דה צ'ר, כמו זלוטיקמן במחוזותינו. למקולום.
הנה מייס מקבל סוף סוף את הפלר הזה מטוקוטו. בואי, זה טעות של לוי, שתי נקודות קלות. יד לוי טעה בטכניקה, כשהוא מקבל את הכדור שם, הוא צריך כדרור אחד ולהסתובב לטבעת, הוא לא יכול לכדר עם שמאל ועוד כדרור, כבר שלושה שחקנים עוטפים אותו. מייס, איזה סל גדול לשניים. במשחק, לידרון דו ספרתי, דרך מקולום, הכל עובר דרכו. מייס עובר שם בתוך הצבע. וזה לא דבר שאנחנו רואים במיילס. כמו שאמרת, דו ספרתי 59-49. זה המיילס מגיע לשמונה נקודות. כמה במחצית הזאת? שלושה, שתי שלושות או אחת? שלושה אחת, חמש נקודות. הרוטציה צריכה להיות הרבה יותר טובה. סטון מנסה לצאת גבוה. לא חוזר בזמן, ומיילס מעניש אותו עם סן ועדרה. הוא מעניש אותו, אבל כל הכל... שים לב פה, שניים מתנפלים על מושקוביץ' הכדור, בקושי מגיע לטוקוטו, אבל זאת מסירה, איזה מסירה חדה. ביטי מוצאת מקולום, ארבע שניות לשון הזריקות, שמוליק ברנר מסמן לקנדל מקולום, לזה המיילס יש מספיק זמן לקצ'ן, שוט שלושה ועבירה, לזה המיילס, אי אפשר להשאיר אותו. שביגמן עם נפש של גארד, בנוי על הכלייה שלו, אנחנו זוכים אותו מימיו. גם בלי הרבה כסף, וכמעט גיא פלטין חוטף עוד כדור. שרור מתחת לסל. עם הסיבוב שמע לפרויט, מגיע לצבע ומחתיא, אבל מיילס מתקן, זה שם לקח חזקה בפנים. בוא נראה, לא כל זה כאן. סרוי, תנועה טובה, אבל סיום טוב מתחת לסל. מי פגע בו? לא, לדעתי בני הסרור. בני הסרור, בטח. לכן כל כך כואב לו. זה לא בכוונה, אבל המרפק של סרור נופל על הפנים.